יום שלישי, י"ט בכסלו תשנ"ט, השמונה בדצמבר 1998, המרואיינת הגברת פייגה סאורימפר לבית פרלמן, מראיינת חיה ירושלמי. הראיון נערך בירושלים בישראל בשפה העברית. יום שלישי, י"ט בכסלו תשנ"ט, שמונה בדצמבר 1998, המרואיינת הגברת פייגה סאורימפר לבית פרלמן, מראיינת חיה ירושלמי. הראיון נערך בביתה בירושלים בישראל בשפה העברית. תסתכלת אליי. גברת סאורימפר, מהו שמך המלא? חיה פייגה סאורימפר מהבית פרלמן. מתי נולדת? במאי 1923 בעיר לודז' בפולניה. את יכולה מעט לספר לנו על העיר לודז' של ילדותך, של נעורייך? כן. עיר לודז' הייתה עיר של בתי חרושת, וכל התמונות הראו הקומינה, קומינה זה איפה שהשן יוצא. איך אומרים? ארובות. ארובות, נכון, מאוד גבוהות. האוויר לא היה צח, אבל בקומרס, זאת אומרת, מסחר היה מאוד גדול, ועסקים היו מלאים תמיד, ובאו מכל המקומות הקטנים בשביל לקנות סחורה בלודג'. זאת הייתה עיר מחוז. כן, כן. ואכלוסיה הייתה גדולה. כל העיר היו לה 600,000 איש, מזה היו 225,000 יהודים. היו גם 100,000 אשכנזים, יימח שמם גרמנים. הגרמנים גם היו בעלי בתי חרושת וחנויות ובתי ספר, והיהודים ממשטיבלך ובתי כנסת, והרחובות היו רחבות ויפות. על ידינו היה במיוחד עלי הקושצ'ושקי, זה היה רחוב מאוד כאילו שדרות, ובאמצע היו ספסלים עם עצים. אני זוכרת שאולי ב-37 הביאו מאיטליה סוג אחד של עצים, וכל השדרה קיבלה את העצים האלה, וזה היה מאוד יפה. והטיולים, נשים עם העגלות, והילדים לבתי ספר, וברחוב הזו הייתה גם הגימנזיום של גרמנים, הייתה בית ספר של מאוד מובהק וטוב, אבל גויי, של אליזה אוז'שקובה, ושם הלכו בנות שלא שמרו שבת, גם גויים, רובם גויים, אבל הרבה לדעבורנו יהודים גם. זה היה בית ספר על רמה גבוהה. היה שם גם בנק פולסקי, זאת אומרת הבנק של פולניה, בנק הנדלובי, זה הבנק של קומרס, של מסחר. היה שם גם שייבלרי גרומן, הפירמות הכי הגדולות שבלודג', שהם היו כמו המובהקים המפורסמים, פוזנאינסקי וכהן, כולם ידעו עליהם. הם היו המיליונרים הכי הגדולים שבבתי חרושת שלהם עשו בדים. זאת הייתה עיר מודרנית במושגים של אותם ימים? כן, כן. הנשים היו כל כך אלגנטיות. משהו ממש איזה לקח את העין של בני אדם. גם היהודיות? גם היהודיות, עוד יותר מה שהפולניות. וזה היה הקינה שלהם, הנוראה. באותם השדרות הייתה גם סינגוגה שקראו לה
דדייצ'ה שול, שמה הלכו להתפלל, אולי זה היה רפורם, אני עוד לא הבנתי אז ולא התעניינתי בדברים האלה, אבל זה היה סינגוגה ששם הלכו כמו היום רפורם ג'וז, כמו היום יהודים רפורמים. מאוד אלגנטי, והיה שמה החזן רסקין, שאמרתי לך, עליו הוא היה חי כאן בירושלים אחרי השואה, ובאחרונה הוא היה בנווה שמחה, הקול שלו היה נפלא, כמו קוסביצקי, כמו אחרים ברמה שלו. בן אדם טוב, הוא היה בא אלינו כל יום, לא כל יום, אבל כמה פעמים בשבוע עבר מהסינגוגה הביתה, אז נכנס. הכרתי גם אשתו. אתם התגוררתם בסביבה יהודית? כן, כן, אבל זה היה מאוד מעורבב. זה לא היה סביבה יהודית מובהקת, כמו שהאלטשטוט, שזה העיר הישנה, כאילו שם. בעיר הישנה אז היו נבח הרבה עניים, ורובם היו שם יהודים. עוד יותר רחוק אז היה בלוטי. בלוטי זה היה רובו הגטו אחר כך. שם גרו גם הרבה פולנים, ושזרקו או גירשו אותנו מהעיר בהתחלת 40 לגטו, אז נתנו לגויים הדירות שלנו בעיר, היפות, הטובות, ואנחנו קיבלנו שמה בגטו, בבלוטי ובעיר הישנה, כמו שקראו להם. דירות אומללות, עלובות. לנו היה מזל, אנחנו נכנסנו שמה לדירה יהודית, והייתה לנו דירה טובה, יפה, אבל רק חדר וחצי. לזה נגיע בהמשך. כן. הייתי רוצה שתספרי על בית הורייך. כן. נתחיל עם אבא. מה כן. היה שמו? באבא שלי, זכרונו לברכה, היה איש ישרות ואמת. זה היה הסגנון שלו בחיים. מילה שקר לא הייתה, אני חושבת, בכל החיים שלו. בן אדם חסיד גור מובהק, עוד לפני, זאת אומרת, בתור בחור, למד בישיבה בגור, במקום גור, לא רק ישיבה גור, אבל במקום גור, איפה שהרבה גורי היה. מה היה שמו של אבא? אברהם. פרלמן. רב אברהם פרלמן, כן. איפה הוא נולד? הוא נולד בקונסטנטינוב, שזה המזרח של פולניה, והעיר גדולה שמה זה הייתה ביאלה פודלסקה. זה לא היה מאוד רחוק מוורשבה, וורסו, ורשה. והמשפחה שלו נשארה להתגורר שם כשהוא עבר ללודג'? כן, כן, כן. סבא שלו היה הכי העשיר שמה במקום, וסבתא שלי עברה הרבה טרגדיות. קודם כל בעלה, סבא שלי, זכרונו לברכה, מת בהיותו, אני חושבת, משהו 40. היה לו טיפוס במלחמת עולם הראשונה, ונבח לא יצא מזה. כולם היו רק עוסקים בתורה. לסבתא שלי היו 13 ילדים, היא עשתה כמעט הכל לבד. וסבא שלי ישב ולמד כל חייו, כל חייו. מה עוד לספר לך על... כן, בבית שלי, אבא שלי היה סוחר, זכרונו לברכה, אבל לא הלך לישון בלילה שלא למד דף או דפים גמרא, על כמה שהזמן אישר לו, כמה, כך אומרים? אפשר לו. אפשר לו.
גם בעסק, בחנות, שלא היו קונים, עשו היה עם ספר. איזו חנות זאת הייתה? היו לנו פירות ודליקטסים וצ'וקולדה. רובו היה הפירות הורט, איך אומרים? הורט סיטונאות. כן. את יכולה לתאר את החזות החיצונית של אבא? כן. אני זוכרת שאני פעם הוא היה בן אדם מאוד יפה, גבוה, עיניים כחולות מאוד יפות, זקן, שטיני, רזה, עם חיוך, עבד קשה. הוא היה לבוש כחסיד? חסיד, חסיד גור מובהק. מה זה אמר להיות חסיד גור? במה זה התבטא? אהה, השייכות של הרבי מגור. מתי שהיה יכול, נסע לגור. הרבי אמר את זה והרבי אמר את זה. אני זוכרת שהרבי פעם בא ללוץ', כי היה לו שם אח, רב נחמיה לאלתר, והרבי שהיה כאן, רבי, הרבי לייב שמחה, אז הוא היה שם חתן אצל האח של הרבי מגור, האמרי אמת, שהוא היה צדיק עולם. ומה שעשו ההורים, אז הכל היה לפי מה שהרבי אומר. התייעצו בכל שלו. כן, כן, הכל הרבי. לחגים אבא היה נוסע? לא לכל חגים, אבל היה נוסע. גם הסבא שלי, זכרונו לברכה, זאת אומרת, האמא של האבא של אמא גם היה נוסע, ושהילדים, זאת אומרת, הבת שלהם, האחות שלי ואח שלי, שבשידוכים ובמסחרים, בכל דבר, מה שהרבא אמר, זה היה מה שעשו. שהאח שלי היה צריך לעמוד לצבא, ב-18, לא, ב-21 לקחו לצבא, ובשביל יהודים זה היה אסון, אסון גדול. קודם כל, כשרות לא היו יכולים לשמור, לא היו לשמור מצוות, שבת, שום דבר. אז זה היה מאוד אסון, אז אני זוכרת שאימא שלי הלכה לכפרים של צדיקים לבקש ואבא, והסבא שלי, זכרונו לברכה, נסע עם האח שלי לגור, לרבה, ולא היה לו שום דבר, איזשהו פלר, חיסרון, שעל זה היינו יכולים לחשוב ש... מום, לא היה לו מום. איזה מום, שום בחור יפה וגובה יפה ומלא והכל, מה? בריא והכל. כסף לא עזר במקרה הזה? זהו. אמא שלי עליה שלום הלכה לרופא שהוא יחפש משהו בו, איזשהו פלר, מום. אז הוא אמר, מסס פרלמן, רק אם שתקני גבנת בשביל הבן שלך, אז אולי הוא יתשתחרר. בכל אופן, היו לו ברדים על הרגל, קצת יותר גדולים מה שכל בן אדם. והוא נסע לרבא ואמר את זה לרבא, והרבא אמר, זה סבור או זו טראבר, זה סברה שהוא השתחרר מזה. זה היה מאוד קשה להבין את זה. אבל הרופא אמר לו שהוא ילך קילומטרים, קילומטרים, אז זה קצת התנפח והיה עוד יותר. בכל אופן, היו ניסים. אבא שלי, זכרונו לברכה, שילם 1,000 זלוטיס, שזה היה סכום מאוד מכובד לאיש אחד, שהרופא שם היה לו הכוח לשחרר. ונתן לו הכסף, אז היינו בטוחים שהוא ישתחרר. בערב הוא בא והוא אומר, הוא מצטער, אבל הוא לא יכול לעשות שום דבר, כי מסרו עליו שהוא משחרר יהודים.
למחרת האח שלי הלך ושאלו אותו, נו, מה יש לך? כי כל היהודים התלוננו, יש להם זה וזה וזה, כי לא רצו ללכת לצבא. והורידו המונים מהמשקל. אז הוא אמר, לא לי שום דבר, אני בסדר ואני יכול ללכת לצבא. אז הם השתוממו מאוד, דבר כזה זה עוד לא קרה להם. אז אמרו, באמת? שום דבר? לא רק ברגליים, שאני הולך, אז כואב לי. אבל זה כלום. אז אמרו, לך קצת. שאמרו לו, ללכת קצת, עשה עוד יותר ועוד יותר. אוח, חברי, עם מצב כזה אתה לא יכול ללכת. אני מצטער שאתה רוצה, אבל עם מצב כזה אתה לא יכול ללכת לצבא. עכשיו, ברוך השם, השתחרר. זה היה נס, כי הכסף חזר והוא השתחרר. אתם קיימתם... ולא היה לו שום דבר בשביל שהשתחרר. אתם קיימתם קשרים עם המשפחה של אבא? עם האחים שלו, האחיות שלו? מה זאת אומרת? היו לכם קשרי משפחה עם ה... בטח, בטח היו באו לבקר. באו לבקר בלודג' בעיר הקטנה היה מאוד... לא היה פרוספריטי, איך אומרים פרוספריטי? How do you say פרוספריטי? פרנסה, הצלחה. פרנסה הייתה מאוד מאוד קשה. הם באו כל פעם ללודג' ולנו העסק היה מאוד טוב, אז אבא שלי זכרונו לברכה עזר להם על כמה שהיה אפשרי. כל פעם באו. דוד לייבובה, אני זוכרת, דוד טויביו, דוד נוטו ודודה טאובה, היא גרה בלודג', זו הייתה אחות של אבא שלי, ואחר כך סבתא הגיעה ללודג' וגרה בלודג' אצלנו, לפעמים הייתה גם אצל הבת הזאת. תספרי לנו קצת על הדמות של אימא. אימא... מה היה שמה? בילה. הייתה לא גבוהה, בלונדינית. מבית וילדבאום. אבא שלה, זיכרונו לברכה, היה אצלנו כל השנים. הלך הרבה גם לביתו השנייה, כי הייתה נבחה אלמנה, אז פסחים ושבתות לפעמים, לא, תמיד היה, כמעט תמיד אצלנו. ואנחנו נורא אהבנו את הסבא, הוא היה ממש כמו מלאך. הוא היה כהן ובחיים שלו לא התרגז אף פעם. וכזה טוב לב ויומם ולילה ישב ולמד תורה, גמרא. איפה אימא נולדה? ביאנוף פודלסקי, אני חושבת קראו לו, זה לא רחוק מקוסטנטין. הייתה מאוד יפה אימא שלי, בלונדינית. והיה לה ראש של גאון, ובכלל, אז בכל המשפחה היה לנו הכישרון של מתמטיקה נפלאה. ודוד אחד, זאת אומרת, great uncle, אח של סבתא שלי כתב ספרים על מהלך הכוכבים. אני לא יודעת כמה, אבל ספר אחד לכל הפחות, אולי הרבה. היו לו אידאות מאוד גבוהות, גדולות. הוא למשל פעם הלך למרשל פילסוצקי, שהוא היה ביחד פרלל עם הפרזידנט של פולניה, מושצ'יצקי, אז היה מרשל. הוא בעצם החזיר פולניה לפולניה, לפולנים. הוא שחרר פולניה כאילו. והוא והדוד שלי, זכרונו לברכה, הלך לפילסוצקי, שפילסוצקי יבטל שלוש גימלים. גימל אחד זה גבר, תחמושת שאומרים בעברית, אבל ביידיש זה גבר, גלט, שזה כסף, וגריינץ, שלוש הגימלים האלה. אז גריינץ? יהיה עולם מאושר. אבל זה הייתה פנטזיה שלו. זה לא ריאליסטי, זה רק כאילו דמיון. אמא שלי הייתה מאוד מוכשרת בכל הדברים. היא למש...
כל הטלפונים של הסוחרים ושל הקונים ושל המשפחה, הכל היה על ראש שלה, היא לא הצטרכה בוק. היה טלפון בבית? כן, כן, זה היה דבר מאוד נדיר אומרים. נדיר. אבל לנו היה טלפון, היה גז, היה טלפון. ואימא שלי מוכשרת בכל, בכל, בבית, בעסק, בפוליטיקה, בכל דברים. אימא שלי הייתה מאוד חכמה. שטיינסקי זאת. כן, טובת לב הייתה מאוד, כמו שילדים זוכרים את אימא. מאוד טובה, ופינקה אותנו קצת מדי הרבה. כל ילד קיבל מה שהוא אהב ומה שהוא רצה. כמה ילדים הייתם? היינו שישה, אבל כשהשישי נולד, אז הבת הגדולה כבר הייתה נשואה. אז בבית תמיד חמש, אבל סבא וסבתא תמיד היו אצלנו. ומשרתת ובחור שעזר בעסקים, גם לפעמים ילדה, לפעמים בחור. את רוצה להגיד את השמות של האחים לפי הסדר? כן. האחות שלי הייתה רחל, עליה השלום, אחר כך בירש, דוף, זאת אומרת, דוף קראנו לו בירש, אחר כך אליו אליי, קראנו לו אלוש, ואחר כך מוישלה, ואחר כך שמואל מרדכי, שקראנו לו מוטלה. כל אחד באופי שלו, באופן שלו, בערש היה בחור יפה, וטוב זה שהיה לנו המקרה עם הצבא שלו, למד, הלך לבית ספר של בנים, הכי הטוב, זה היה פסטרמה, כך היה ליס. אלוש היה גאון, נורא בריליאנט, בריליאנט מיינד. והמתמטיקה, הוא היה משהו יוצא מן הכלל. מוישלה היה שקט מאוד, טוב ושקט, לא שמעו אותו, רק מה שהיה צורך. והקטנצ'יק היה עוד פיוט, גם ראש טוב היה לו מאוד, וישב הרבה עם סבא שלי, זכרונו לברכה, שסבא לימד, ולימד אותו בהיותו שנתיים, אז הוא כבר ידע שמות של הגמרות, ששאלו אותו איזה גמרה עם עוד זה ועם עוד זה, אז הוא תמיד ידע. בכל אופן, זה המשפחה. מה הייתה שפת הדיבור בבית? יידיש. יידיש. אם בבית ספר דיברנו פולנית עם הקונים וברחוב הכל פולנית, בבית יידיש, הכל יידיש. אמא ואבא דיברו גם רוסית, דיברו גם גרמנית, סבא וסבתא גם אותו הדבר. ואנחנו יידיש ופולנית. לאיזה בית ספר את הלכת? הלכתי לבית ספר עממי ובערב הלכתי לבית יעקב, קורסים של בית יעקב. היו חברות, היה מאוד נחמד, נעים. איך אומרים? בחורף היה קשה, היה השלג עד ל... היה מאוד קר, נורא קר היה בפולניה. לאיזה מעמד כלכלי הייתם משתייכים? מידל קלאס. בבית לא חסר שום דבר, שום דבר. היה, לפי היום, אז היה לוקסוס ממש. היה דיבור או מחשבה על ארץ ישראל? או כן, זה היה התשוקה שלנו, חלום, אבל באופן פרקטי, אז ראינו שזה לא לבצע, זה לא קל לבצע. והעסקים כאילו שאבסורבד המשיכו, הבן אדם שלא היה זמן לדברים אחרים, אבל דיברו שבאו עורכים ו... דודים ו...
פרנץ, ידידים, אז דיברו על זה, אני רק שמעתי, אני אף פעם לא נכנסתי לשיחה. כל קיץ נסענו לחופש, ולא כמו שהולכים היום למלונים, אבל כל המשפחה לקחנו דירה בכפר, שזה היה כפר נהדר, אני עוד זוכרת אותו, והפיקצ'ה, התמונה תמיד לפניי, כי שמה ביליתי כמעט כל השנים שלי של ילדות. עד למלחמה, ובשנה של מלחמה כבר לא הלכנו, כי היה האוויר חם, והכפר הזה היה רק גרמנים. והם היו אנטיסמיטים נוראים, ותמיד סבלנו מזה, והתנגדנו לזה, אבל זה היה העובדה. זה היה מאוד קרוב ללוץ', יערים או יערות, איך אומרים? יערות. יערות יפים נהדרים, וגנים, במיוחד במקום הזה, איפה שאנחנו הלכנו, הייתה בריכה, היו גנים וגנים, כן? גנים. והיו שדות, והיו יערות, וזה היה בשמונה עקר. וכל החוויות עם ללכת בשביל מושרומס, איך אומרים מושרומס? פטריות? פטריות, ופלאוס, פרחים, והבריכה, אוויר נקי. אוויר נקי, והיה נהדר, נהדר היה שם. היו לך קשרים, היו לך חברות לא יהודיות? בבית, איפה שאנחנו גרנו, אז היו גם גויים, לא הרבה. אחת, שתיים, שלוש או ארבע היו גויים. ורובם, כמעט 20 דיירים, או 18, היו יהודים. מכל מגוון היה מאוד. והייתה בת אחת של גויים, הם היו אנטיסמיטים, אבל איתה אפס היה לי קצת קשר, לא האמנתי לה, ולא באתי איתה מדי קרוב אל הבית שלה, אף פעם לא נכנסתי. אבל לפי שלנו היו תמיד דברים טובים, פירות וצ'וקולדה ודברים וממתקים, אז היא רצתה אותי. נעצור טוב. עכשיו, נעבור לקלטת הבאה. בבקשה. גברת פגס האורימפר, הזכרת קודם אנטישמיות. יש לך חוויות כן. של גילוי אנטישמיות? כן, כן, כן. אני זוכרת שעוד הייתי בבית ספר, אולי זה היה ב-36, אז היה מקרה שבא יהודי אחד, ליכטנשטיין, אני חושבת, קראו לו, שהוא בא באיזשהו תפקיד בשביל הקהילה היהודית, והרגו אותו ברחוב, הרגו אותו למוות. ואני לא הייתי בהלוויה, אבל מה שסיפרו, כמה הרבה בני אדם, ודיברו שם שהוא קורבן של אנטישמיות. אנחנו תמיד הרגשנו אנטישמיות בכל מקומות. אפילו הזאת היא השכנה שלנו, שהיא הייתה כמעט בגילי אולי שנה יותר, הרגשתי את האנטישמיות שלה שהייתה מכוסה, אבל הרבה לא חיסו את זה. בקשרי המסחר היו גילויים של אנטישמיות? אנחנו לא הרגשנו. אלינו בא פעם, לנו היה השם של העסק הישר והאמיתי, שמה שאליי, או אני אולי אגיד את זה, אבל זה מאוד פרטי. פעם קונה אחת אמרה עליי, היא הייתה מליטווה ודיברה כזה יידיש, לוטוויש, יידיש, פולנית גם שלה הייתה קצת שבורה, אז היא אמרה עליי,
פייגלה קרא לי. אז אמרה לי בפולנית, שפייגלה אויצ'ץ, פה ידו מנה סלובות, אותו איזלם נשוונתם. זאת אומרת, שאבא שלך, פייגלה, יגיד לי מילה, אז זה בשבילי קדוש. אני לא אשתדל לחשוב, אני לא אחשוב לרגע, אולי הוא ייקח טיפה פתחות, שהוא אמר לי, מילה זה קודש. כשאני מסתכלת בפנים שלו, היא אמרה לסבא שלי, אבא שלי, הוא היה צריך לענות לקונים, אבל הוא לא היו לו עסקים עם נשים. אבל אז היא אמרה שהיא מסתכלת אל הפנים של אבא שלי, אז היא רואה קודש. קודש. אז מה אני רוצה להגיד? גויים ויהודים קנו אצלנו. פעם בא בשבת הדירקטורית, זאת אומרת אשתו של הדירקטור של בנק פולסקי, בנק הכי גדול בפולניה. כשהם גרו לא רחוק מאיתנו, היא באה בשבת שישבנו בסעודה, מתי אתם פותחים היום בערב את החנות? היא הייתה גויה, בטח שגויה. זאת אומרת, היא הייתה יכולה ללכת לגויים לקנות, לחנויות, והרבה יותר אלגנטי מה ששלנו. אבל לנו היה הטיף והמילה הישרה והאמת. אז הרבה היו קונים ככה. אני זוכרת נגדנו, אופוסיט, נגדנו הייתה קליניקה של דוקטור דרוב, פרופסור דרובין, והוא פעם בא בשבת אלינו, ואבא שלי זכרונו לברכה היה יושב על יד הגמרא, התיישב על ידו ושאל זה וזה וזה, כנראה שהוא למד פעם גמרא, הוא היה יהודי אבל אשתו הייתה גויה. זה גם לא חשוב, זיכרונות, זיכרונות. כן. את רוצה אולי לספר על איזשהו חג שאת זוכרת מהבית? כן, חג היה נהדר, מה זאת אומרת? קודם כל האווירה שכל המשפחה הייתה בבית, וסבא שלי, והאחים, והאחות, וסבתא, וכולם, כל המשפחה על יד השולחן, זה הייתה אווירה שמילה את ליבי עם שמחה, ואני כל כך נהניתי תמיד מזה. אפילו מה רציתי להגיד? כן, פעם אני זוכרת שהאחות שלי התחתנה, וסדר הראשון היא הלכה להורים של בעלה. ככה הם רצו והם הלכו לשם. וסבא שלי גם לא הייתה בשולחן, לא היה בשולחן, כי הוא הלך לדודה שלי שהייתה נבח נשתגדחת אלמנה. אז אני זוכרת הכואב שלי ולא יכולתי להפסיק לבכות שהם חסרו לי. הכי זאת אומרת, אהבתי כל כך את סבא שלי וגם את אחות, והם לא בא, אז החג לא היה אותו החג. אבל חגים היו נהדרים. בסוכות הייתה לכם סוכה? כן, בטח. כל שנה. זה לא היה בלי זה. אבל היו קושיים עם סוכות, כי איזה 15 או 12 משפחות רצו סוכה, אז לנו תמיד הייתה סוכה שלנו, כי היה לנו בלקון שעשינו שם סוכה, פעם הייתה אפילו אש, עוד שגרנו בדירה אחרת, אז גם לנו תמיד הייתה סוכה שלנו, פעם אחת לא הייתה לנו סוכה שלנו, אז הצטרכנו לחכות עד שהשניים גמרו והיו בתורנות. בתורנות, כן. ארבעת המינים אפשר היה להשיג? או כן, היה מסחר כמו שרואים כאן ב... לא להשוות לירושלים, אבל היה מסחר מאוד מפותח וגדול ורחב, כן, בטח. מצות הכינו לפסח לבד?
קנינו, קנינו, כן, אבל לנו היה, היו, זה, קנינו, רובו קנינו מצות, כן. כשהתקרבו... ברוקר מצס היו סוג מאוד משומר, שמור. שמור, אבא שלי היה כמה שנים הלך לשם ושמר. זה הייתה עירונת קטנטונת על יד ורשה, והמצות היו מאוד מאוד דקות, והשמירה הייתה מהודרת. כן. כשהתקרבו ימי המלחמה, ידעתם שהולך לקרות משהו? ידענו, זאת אומרת, הרגשנו וחשבנו על זה, כי היטלר כבר היה בעוצמו, והוא כבר נכנס לצ'כוסלובקיה, וזאולז'ה הוא רצה, זאולז'ה, כן, זאולז'ה, וגם שלזיאן הוא רצה, ורצה פומרן, פומוז'ה, זה היה חלק על יד הים בלטיק, ואחר כך צ'מברליין בא, וכל הדברים איתו, וחשבנו אולי לא יהיה מלחמה, אולי, אולי, אולי. היה רדיו בבית? לא, אצלנו לא היה רדיו. בכלל, רדיו היה דבר מאוד מאוד נדיר, עוד יותר נדיר מאשר טלפון ועוד יותר. אבל בני אדם מאוד אדוקים לא החזיקו רדיו, אפילו ש... בעיתונים? כן, עיתונים, כן, דוסידי שטוגבלט זה היה... כמו המודיע כאן. וזה היה של אגודת ישראל, ורב לייזה גרשן פרידנזון היה בזה, הוא היה אישיות מובהקת בתנועה של בית יעקב ואגודה, איושזון, אני חושבת שגרשן אלליס גם לקח חבל שם, ועוד רב פישל ליבמן, כל האגודה, הבני אדם. גם פוליטיקה הופיעה בעיתון הזה? או, כן. את התעניינת? לא, אני רק מה ששמעתי, אבל באחרונה שמענו הרבה לפני המלחמה ב-39, אז אם שהתעניינתי, לא התעניינתי, הייתי בעניינים. על ליל הבדולח ידעתם מה שקרה בגרמניה עם בתי הכנסת? זה קריסטלנאכט, בטח, בטח שידענו, בטח שידענו. ובאו אלינו יהודים שהם, המוצא שלהם הייתה פולניה, והיטלר, אני חושבת שזה היה ב-37, הוציא את כולם מגרמניה ושלח אותם לפולניה, ופולניה לא רצתה לקבל אותם. אז הם נשארו בבויטנס, בונשן, על הגבול של פולניה-גרמניה, וזה היה דבר אומלל. אבל יהודים בלוטש, אני זוכרת, עשו הרבה בשבילם. עשו להם מקומות ללון, נתנו להם דירות מאוד מאוד קטנות וזה, ואמצעים לחיות. אני זוכרת שבאו ואספו, אספו בשבילם כל הזמן. היו דיבורים או איזה שהם ניסיונות לעזוב את פולין, לעזוב את לודג'? לעזוב את לודג', כן. המשפחות לא הרבה עזבו, אבל איך אומרים את זה? יוגנט, הצעירים. הצעירים מכל משפחה נסו, רצו. קודם כל בהתחלת המלחמה, שפרצה המלחמה, שזה היה, לא האמנו שזה קורה. זה היה בראשון בספטמבר, Friday morning, יום שישי בבוקר, מלחמה. ועוד יום או יומיים או שלוש ימים, אז כבר נפלה פצצה בלודג', וזה היה ברחוב שרודמייסקה, שזה היה אותו רחוב ומול של האח של הרבי מגור. אז ראינו חור בבית ויותר פצצות לא היו.
ויהודים רצו מלודג' לעזוב את לודג' ללכת לוורסו, לוורשה. ובדרך באו הסמולוטים, זאת אומרת האירופלנים, האווירונים, וזרקו פצצות על הבני אדם האלה, נבח שברחו ונבח היו נורא הרבה קורבנות. רק חלק הגיע לוורסו, לוורשה, ובוורשה היה נורא ביום. האח שלי גם אז רץ, והוא הסביר לנו כמה שהיה אי אפשר ויקר למצוא קצת מים בשביל לשתות בדרך. הוא היה לו כסף, אז אפס קנה לו איזה שהם פירות שעברו, או כפר שהיו פירות, משהו. הגיע לוורשה, אז היה נורא והיום, נורא והיום. והבדיחות על התנאים האומללים, מה שהיו שם, ושם היו פצצות נוראות. שם הייתה מלחמה, אצלנו כבר לא הייתה מלחמה. ביום רביעי בבוקר נכנסו הגרמנים, וזה כבר היה גרמני אצלנו. אחרי שש, ביום השישי של המלחמה. והסתובבו ברחובות. כן, כן, כן. היה שינוי מיידי בחיי היומיום שלכם? מיידי לא, מיידי לא. והיו האלו ש... זאת אומרת, אפילו אמא שלי ואבא שלי זכרו את המלחמה הראשונה, אז אמרו, מה זאת אומרת, הגרמנים, הם היו כל כך היפליך, אדיבים. וזכרו את זה, וזה היה שקיעה גדולה, נזכור. האכלוסיה במלחמת השנייה, עולם השנייה הייתה לגמרי אחרת. רוצחים, רוצחים ממשים. מצד השכנים אתם הרגשתם שינוי כשהתחילה המלחמה? מצד השכנים הלא יהודים, אני מתכוונת. לא היה לנו יותר קשר. כמעט שלא היה לנו יותר קשר. כמעט. לא יצאנו לשחק. העסקים לא פעלו כמעט. היה צריך לשים שלט שזה חנות יהודי בכל מקום. ושהגרמנים באו, אז מה שרצו זה עשו בחנות כזו. לימודים נמשכו? לא. לא. בעיר לא. לא היה, אני זוכרת שאבא שלי לא, הבתי ספר תקף פסקו. אולי היה באיזשהו מקום בית ספר. אבל איפה שאנחנו גרנו, זה היה שרודמישצ'ה. שרודמישצ'ה זאת אומרת, זה מידלוף, זה טאון. הצנטר. מרכז העיר. אז שם הם היו בהמונם. ושם היה הכי קשה. בסביבתנו כל בתי ספר היו סגורים. בתי כנסת וישיבות המשיכו לתפקד? בצינה. סגור ומחוסה ובמקלטים ובחדר השלישי של משפחות וככה וככה. לא היה בפומבית. זה היה בהוראה של הגרמנים? לא תקף, אבל כבר פחדו. וזה ירד, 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 עד שס היה אסור. כן, לי היה מקרה נפלא ממש עם גרמני אחד. אבא שלי ואמא כבר לא נכנסו לחנות, רק אני עם אח שלי, זכרונו לברכה, מוישלה. וסגרנו, למשל, אמרנו, 12 עד 2, מיטאגשטונדה. הפסקת צהריים. מ-2 עד 4, מיטאגשטונדה, הפסקת צהריים. אבל כמה שעות היה צריך לפתוח. פעם... זה היה בנובמבר, היה גשום בחוץ, ובא איזשהו גרמני, חייל, רוצה משהו, ואין לי, אין זה, אין זה. מה שהוא מצא, אני לא זוכרת, כמה שקדים או משהו, הגזים, וקנה, והוא רואה את השלט יידישס גשפט. אז הוא אומר אליי,
Das ist das ein jüdisches Geschäft? Das ist Chanut Yehudim? Das ist kol ha-pachat sheli ba'alai. אין לי ברירה, אני מוכרחה לענות. אז אני אומרת, יא, כן. אז הוא אומר אליי, ארמי יהודן. זאת אומרת, נבח יהודים. מסכנים היהודים. אני שומעת אותו. אחר כך הוא אומר ככה, Es ist euch zu bedauern, arme Juden. זאת אומרת, יש להתרחם עליכם, יהודים מסכנים. אני חושבת שאני חולמת. אחר כך הוא אומר, Jedes Volk hat ein Land, nur die arme Juden nicht. לכל nation, how do you say nation? עם. לכל עם יש מדינה, יש ארץ, רק ליהודים האומללים אין. אבל die Juden werden noch auch ein Land gründen. אבל היהודים עוד יקימו ארץ, מדינה. זה היה בנובמבר 39, בחנות שלנו. Well, זה אפילו עכשיו שאני זוכרת את זה, אז זה כאילו חלום, או נבואה, או חלום, או אני לא יודעת מה. זה היה לא להאמין. אתם הכנתם מצרכים לימים קשים יותר? כן. שק של סוכר, שק של קמח, שויט, הכל יבש, מה שדברים יבשים. מה שאפשר לשמור. סרדינים היו לנו הרבה. עוד נהיה חנות, ועוד שקדים, אני זוכרת, היו לנו עוד שנשאר. לא הייתה החרמה של סחורה? מה? לא הייתה החרמה של סחורה? הדברים האלה לא, אולי אחר כך כן, אז את זה אני לא זוכרת, רק הדברים העיקרים, אז הייתה החרמה. כן. מתי התחולל שינוי יותר משמעותי בחיים שלכם? מאיזו בחינה? את הניהול של הבית. כן. אז כולנו היינו בבית. למרות המלחמה, למרות כל הצרות, אני זוכרת ההרגשה הטובה שכולם בבית. וזה מילא אותי שמחה שכאילו שזה היה חיסון נגד הצרות. אבל זה הכל היה ב-39. ב-40 הרי הלכנו כבר לגטו, ואחותי כבר נסעה לקונסקה שם, איפה שהיא. איפה היא הייתה גרה לפני כן? בלודג', לא רחוק מאיתנו, רבע שעה הליכה ברגל. והאחים נסעו, נשארנו רק הסבא וסבתא, והורים. אני ושתי אחים, מוישה לבן, שמי מרתך. את יכולה לפרט קצת על ההליכה שלהם? מה זה היה? מה היה המשמעות של זה? אחותך והאחים, לאן הם... הם אמרו שבפרוטקטורט, זאת אומרת, המקומות האלה שהם לא הצטרפו לגרמניה ממש, אז שם יהיה יותר טוב. שם הכל יותר חלש. מי אמר את זה? ככה היה באוויר. דיברו על זה. לא הודעה רשמית. לא הודעה רשמית, בטח שלא. אבל היה שם קצת יותר ליניינט, קצת יותר חלש העוצמה של הגרמנים. אצלנו בלודג' הם הרגישו זה כמו ברלין, זה כבר שלהם והם הבלבטים. שם הם לא כל כך הרגישו הבלבטים עוד. זה עוד לא היה גרמניה, ולודג' הייתה כבר גרמניה, חלק מגרמניה. אז יהודים התפתו ללכת למקומות כאלה. כן, והיו כאלה נבח אחר כך אפילו מהגטו, שהגטו היה כבר סגור, שעברו הגבול של הגטו, הרבה תפסו נבח והרגו אותם, וכמה עברו. חברה שלי במקום, בבית הזה, איפה שאנחנו גרנו בגטו, זה היה קרוב לסינגוגה הגדולה,
איך קראו לזה? מרדכי גבס שיל. זה היה שכונה מאוד יהודית לפני המלחמה. והיא עברה לפרוטקטורה והיא הצליחה, שלחה לי אפילו סימן מכתב שהיא הצליחה והגיעה. אבל מה שקרה אחר כך איתה באחרונה, אז שם היה עוד יותר גרוע מה שאצלנו. כשאחותך עברה לשם, היה לכם קשר איתה? מאוד מאוד נדיר, מאוד נדיר. לא, אולי פעמיים או שלוש פעמים קיבלנו ממנה מכתבים, כן. לא הרבה. כנראה שמהמקום הזה לא היה דרך טובה למכתבים. מתי התחילו דיבורים על גטו? הדיבורים על גטו התחילו סוף 39, 40, התחלת 40. אני עוד זוכרת שפגשתי חברה שלי שהיינו גרים תמיד באותו כפר בקיץ, ועשינו אפילו פואם מזה, חרוס, כן, בגרמנית, וזה לא, זה לא חשוב, על הגטו. הולך להיות גטו, הולך להיות גטו, ודבר שזה לא חשבנו ולא חלמנו, עכשיו זה יהיה מציאות. נכנסנו לגטו, דירות מאוד מצומצמות, לנו היה מזל שקיבלנו דירה טובה, חדר ומטבח. מי ניהל את החלוקה של הבתים? היה ביירת, זאת אומרת, רונקובסקי היה הראש, והיו לו, כמו שכאן בכנסת, פריים מיניסטר ומיניסטורים, שרים, ככה היה שם. היה שטיינשלי והיה בול, היה קאופמן, היה מיות, ליברמן, היה הרבה הרבה בני אדם שעבדו שם. מה מהבית יכולתם להעביר לדירה בגטו? שום דבר מהרהיטים, מה שיכולנו לשים בקופסה קטנה ממש. זאת אומרת, לקחנו כלי מיטה, הלבנים, ושא, איך אומרים ושא? לבוש. לבוש, כן. וכלים, גם כלים של פסח, אני זוכרת שלקחנו. היו דברים שניסיתם להסתיר אצל אנשים ולשמור? כן, אמא שלי נסעה בזמן שכבר בוורשה היה איזה שינוי. מה היה השינוי שכבר הגרמנים נכנסו לוורשה? זאת אומרת, כבר לא הייתה שם מלחמה. היו לנו קרובים בוורשה, אז אמא שלי נסעה עליה שלום. לוורשה, אם אני לא יודעת, אבל בטח כסף וזהב ומה שהיה בתכשיטים, והביאה אולי חלק, כי אבא שלי תמיד היה בזה ששליש בקרקע, שליש בכל מקום, שלוש פעמים שליש. אז שהיא הגיעה נבח בחזרה, הייתה נבח כל כך קפואה מקור, ותקף למיטה, והרגישה נורא, והדרכים היו נוראים גם, ואף פעם לא שמעתי עליהם, ואני לא יודעת מה שקרה להם, ואני כלום לא. מה קרה עם מה שנכנס באדמה? באדמה, אז לקחו את אבא שלי לקריפו, זה היה בציר, קרימינל פוליצאי, והיכו אותו נבח 10 ימים, חיזקו אותו, החזיקו אותו שמה ונתנו לו מכות נוראות. שהוא בא הביתה, עשה הכתונת שלו, הייתה מליאת דם. ומסכן היה צריך לתת להם הכל. לא, הכל לא נתן, אבל רובו. מה שהוא נשאר, אז אני קיבלתי מזה גרושים. מה קרה עם ספרים שהיו בבית? נשארו שם. שמנו אותם בבוידם, היה לנו וילנו שס. אני לא יודעת אם שראית פעם, זה היה כזה יופי. כל גמרא הייתה גדולה ככה.
איזה 55 סנטימטרים על 45, ככה נדמה לי. מאור אמיתי, כזה אדום, הצבע אדום כהה, אותיות זהב, וזה היה כזה יופי, משהו יוצא מן הכלל. וזה נשאר שם, עם שהם לקחו את זה, או מה שעשו מי יודע. מי מבני המשפחה נכנס לגטו? כמה הייתם? לגטו נכנסנו אבא, אמא, סבא, סבתא, אני ושתי אחים. ואיזה גודל של דירה קיבלת? איזה גודל של דירה היה לכולכם? חדר ומטבח, אבל אחר כך זה קיבלנו ביחד עם המחותנת שלנו. אז חילקנו, אנחנו לקחנו החדר, היא רק הייתה עם בנה, אז היא לקחה את המטבח. המטבח היה כמו חצי סלון וחצי מטבח, מאוד יפה. זה היה מישהו מהמשפחה שלה, של המחותנת, וזה היה במצב נורא יפה וטוב. נעצור עכשיו, נעבור לקלטת הבאה. של הרעיון עם הגברת פייגה סאורינטר. נכנסתם לגטו, את יכולה לתאר את המקום, את החיים? כן. היה קצת פחות פחד מה שהיה בעיר, כי זה היה רק יהודים, לא ראינו כל כך הגרמנים, והיו שוטרים יהודים, וכל כל הקהילה, כל הגטו, זה היה כאילו ממשלה קטנה עם רומקובסקי ועם כל הביירת שלו, והתחילו לעבוד, והעמותות, האורגניזציות ולשכת עבודה ובתי חולים, הכל נכנס כאילו שזה מדינה קטנה. זה היה שטח גדול? אז זה היה חלק של לודג' הכי עני, הכי עלוב וישן. אבל אנחנו השתלדלנו את הכל הכי טוב שלנו. עוד לא הרגשנו, בעצם הייתה הטבה, לכמה חודשים הייתה הטבה. למה? כי אוכל עוד היה, לחם עוד היה לנו, לא היו דברים טובים, לא היו ירקות ולא היו פירות ולא היו דברים, למשל אורס או דברים כאלה, לא צ'וקולד, לא ולא ולא, אבל רעבים עוד לא היינו, כי קיבלנו ריסים כאלה, גריסים, וזה היה כבר יוצא מהאוזניים. זה היה כאילו האוכל שלנו היחידי, לא היה בשר, לא היה דגים, לא ביצים, לא חמה, לא כל הדברים האלה, אבל לחם וזה היה לנו. אבל מה, בשביל לחם הצטרכנו לעמוד בתור ולפעמים לילות שלמות. אבל קיבלנו, לא היינו רעבים. והגריסים האלה, זה מאוד מסביע, העיקר. לא היינו כל כך רעבים. אפשר היה לצאת מהגטו? עד מי שני, עד שלא סגרו אותו, אז בטח היה אפשר לצאת. אפשר היה לחזור למשל להוציא דברים מהבית? לא יותר, אנחנו לא חזרנו יותר, כי כבר גרו שם. זו הייתה הסיבה. גויים מהבית שלנו נכנסו שם, מצא חן בעיניהם הדירה שלנו, אז לקחו אותה. רהיטים גם היו יפים וטובים. בכל אופן, חזרנו אולי פעם, פעמיים, זה לא משמעותי. מה שיכולנו לקחת, לקחנו, רהיטים לא יכולנו לקחת, ודברים רק קטנים וסוף, אתה יודע, זה רכים שיכולים לקחת ככה במזוודה או ככה, אז לקחנו. והגטו
התחיל להיכנס למסלול של חיים רגילים. ובראשונה, ב-40 עוד לא היה כל כך רע. ואחר כך התחילו הצרות, ואחר כך היה צריך ללכת לעבודה, כל אחד היה צריך ללכת לעבודה, אחר כך האוכל ירד וירד, פחות ופחות. ב-41 כבר היינו מאוד רעבים, מאוד רעבים. וקיבלנו רק, אולי אפילו זה היה כבר ב-40, אני לא יכולה להגיד בדיוק התאריכים. אולי כבר ב-40, בסתיו של 40, אולי כבר היה לחם על צוטיילונג, ריישן. תלושים. תלושים, כן. וקיבלנו אז עוד חצי קילו, אז זה לא היה נורא. ואחר כך 40 דקו. ואחר כך רק 25. והלחם במחיר, בשוק השחור, עלה, עלה, עלה. למשל, שהיה לחם, נגיד, 5 מרק או 10 מרק, אז היה in no time 100 מרק. ואחר כך אני זוכרת 1,000 מרק ואפילו 1,500 מרק נתנו ללחם. ניתן היה לאפות בבית, מי שהיה לו קמח? כן, כל אחד היה לו דירה. פחות או יותר. היה חשמל בדירות האלה? חשמל היה, כן. והיו זמנים שאחרי 5 היה אסור לצאת, והחלונות היו צריכות להיות שחורות, שלא יראו אור, ואז פיחדנו בת כל חריץ. חריץ של אור, אז הרבה לא הדלקנו האור, הרבה שרק היה אפשר. להיות בלי, אז ככה עשינו. לימודים התקיימו? היו בתי ספר, כן, בשביל קטנטנים, והיו, שומר הצעיר למשל עשה קיבוץ במרישין, זה היה המקום הכי הרחוק שבגטו, ששם היו רק שדות והבית העלמין של היהודים היה שם. והם עשו להם שמה קבוצות, קיבוץ, ושמה בילוי אפילו יפה. אוכל גם היה להם מעט, יש לי אפילו תמונה משמה, כי הספר שכתפה ריבה ציטרין, שמה עכשיו כירורג, אז היא מביאה שמה כמה תמונות גם. תפילות אפשר היה לקיים בגטו? תפילות בגטו יותר טוב מאשר בעיר, אבל גם לא בפומבי. היו בתי כנסת בתוך הגטו? היו, כן. ועל ידינו הייתה גם הסינגוגה הזאת, הישנה, המאוד מפורסמת.